היי חברים, אז אני הולך לספר לכם איך נשימה מודעת תעזור לנו לשלוט בחרדה ובעצבים. הריאות שלנו עטופות בעצבים, אשר מתמשכים לכל אורך מערכת העצבים האוטונומית. מערכת העצבים שאנחנו לא שולטים עליה, והיא בעצם אחראית לתחזוק של הגוף. העצבים ממשיכים גם לאורך הרשת העצבים של הפארה סימפתטית, שאחראית לתגובת ה-rest and digest, כלומר המנוחה. זו אחת הסיבות לכך שנשימות ארוכות ואיטיות מרגיעות אותנו. ככל שננשום עמוק יותר, נכניס את האוויר יותר לאט ויותר עמוק, ונוציא אותו יותר לאט ויותר עמוק, כך גם הלב שלנו ידפוק לאט יותר ונרגיש הרבה יותר רגועים. חלק חשוב מאוד בנשימה מודעת אינו עצב הווגוס, אשר מעצבב הרבה איברים מרכזיים בגוף, והוא בדיוק כמו מתג כיבוי, מופעל ומחובה בהתאם לתגובה של הלחץ שלנו. כאשר העצב ירגיש בלחץ גבוה, למעשה קצב הלב ירד, הזרם של הדם יעט, וגם הפונקציונליות של האיברים שונים ירד. ולכן, הכוח בנשימה מודעת הוא כזה. לנשום לאט ובצורה רצונית, למעשה יפתח את התקשורת עם הרשת הווגלית, וירגיע אותנו ויביא אותנו לתקשורת ולמצב פארסימפתטי. מהצד השני, אם נמשום עמוק יותר ומהר יותר, אנחנו נשנה את הכיוון של העצב הזה לתגובה שונה, לתגובה של לחץ, לתגובה של fight or flight, למערכת העצבים הסימפתטית. ויסות נשימתי רצוני למעשה מכניס אותנו בצורה רצונית למערכת העצבים האוטונומית, ואנחנו בעצם מצליחים לשלוט בה, להפעיל לחץ באופן רצוני, כדי שנוכל להפעיל אותה ולחבות אותה דרך העצב הווגלי. וכך גם נוכל לבלות את שארית חיינו במנוחה עצבית, וככה נוכל לאגור אנרגיה ולהתחבר למערכת העצבים האוטונומית, לדעת מתי להפעיל ואיך להפעיל את המערכת העצבים הסימפתטית והפרסימפתטית בעזרת עצב הווגוס ובעזרת הנשימה המודעת. בהצלחה.